אבל תשמעו את הסיפור הבא. מה זה מילה שרב חיים מוציא מהפה, כמה משמעות יש למילה הזאת. סיפר לי היום חבר שהוא שמע סיפור על רב חיים, שווה לשמוע את הסיפור הזה. היה זה אחד שהבת שלו הייתה מעוקבת בשידוכים. מה זה מעוקבת? הגיעה כבר לגיל 32. כל אחד שהיא נפגשת, לא, זה לא מתאים, זה לא מתאים, זה לא מתאים. והוא כל כך כאב לו העניין הזה. הוא החליט ללכת לרב חיים. הוא הגיע לרב חיים ואמר לו, כבוד הרב, מה יהיה עם הבת הזאת? ברכה לבת. אמר לו הרב מילה אחת, גנרטור. מילה אחת, מה? ברכה והצלחה, וזהו. הוא יצא מהבית עם ברכה והצלחה, וגנרטור. טוב, מה זה גנרטור? זה אומר שלפי הפסק של החזון איש, לא סומכים על החשמל שיש, אלא מתקינים גנרטור, שזה מהם שנותן את החשמל בשבת קודש. כוונה, תקפיד בענייני הגנרטור בשבת קודש, ואתה תצליח, אתה תמצא את הישועה. טוב, עובר זמן. היה איזה שבת אחת שהוא היה צריך לנסוע לבן משפחה שלו בצפון, בצפת. והנה בדרך עם האוטובוס, אומר להם הנהג, זהו, אתם עוצרים פה, אני לא יכול להמשיך בנסיעה. היה שעה לפני כניסת שבת. אין לי מה לעשות, אני לא יכול לעשות פה שום דבר עד שיבוא התקלה. תיסו איתי, אתם חננו שבת. אני מוריד אתכם פה. טוב, מה, לאן נלך? מה נעשה? אפשר לשכוח מללכת לצפת, אבל היה שם איזה מושב דתי בזה באזור. בוא ניכנס לשם, נבקש לשעות שם בשבת. נכנסים לשם, רוצים לשעות שם בשבת, ומגיעים לבעל הבית, בעל הבית אומר להם, אני מוכן לערך אתכם בכיף, בשמחה. שואל אותו אדם, אומר לו, תשמע, אני מקפיד על עניין של גנרטור בשבת. יש פה איזה מישהו במושב הזה שמקפיד גם כן בעניין הזה? אמר לו, כן, אומר לו, תשמע, אני לא מקפיד על זה, אבל עוד שתי בניינים מפה, אתה תראה בבית כזה, משפחה כזאת וכזאת, הם מקפידים גם כן על גנרטור בשבת. תלך אליו. כמובן, הוא הולך לשם, אומר להם את העניין, שהוא מקפיד על גנרטור, ואומר, בסדר. אך כל השבת, זמירות שבת, להתענג בתענוגים ברבורים מוסלב ונגים, יוצאת שבת, והם משוחחים ביניהם. הוא אומר לו, תגיד, מה מעשיך פה? אני רואה אותך, אתה נראה עצוב, ראיתי אותך ככה מדוכדך בשבת. מה מציק לך? מה מפרע לך? לא, עזוב, מה אתה תיתן לי? מה אתה יכול לעזור לי? הוא אומר לו, תשמע, תספר לי. סיפר לו. מה סיפר לו? שיש לו בת מעוקבת בשידוכים, כבר הגיע לגיל 32. הוא אומר לו, מה אתה אומר? איך ההשגחה העליונה זימנה אותך לפה? יש לי בן 35, ויום ראשון אנחנו הולכים לקבוע ביניהם שידוך שיפגשו. אבל לא, יש בן 35, אתה הבא, יש לך בת 32, יופי. אין והגפן, באין והגפן, דבר נאום מתקבל. מיותר לציין את המשך הסיפור שביום ראשון הם נפגשו והתחתנו בסופו של דבר. רב חיים אמר מילה אחת, גנרטור. כשרב חיים היה מוציא מילה מהפה, זה ככל היוצא מפיו, יעשה, הקדוש ברוך הוא היה עושה. ולמה? כי בן אדם שכל כולו בתורה, דיברנו על זה, אתם זוכרים בשיעור של דעת תורה, מה זה דעת תורה? מה שהוא גוזר פה למטה, ככה גוזרים למעלה. ככה יגזרו למעלה על כל מה שהוא יגיד פה בעולם הזה. למה? בכוח התורה שלו.